דוגמה נוספת לגבול מהצורה 0 חלקי 0. בואו נסתכל על הגבול כש-x שואף ל-2 של x בשלישית פחות 8 חלקי x פחות 2. המכנה שואף ל-0 וגם המונה, כש-x שואף ל-2 x בשלישית שואף ל-8 ולכן x בשלישית פחות 8 שואף ל-0. אז זה גבול מהצורה 0 חלקי 0 ואנחנו כבר יודעים שאנחנו לא יכולים להשתמש לא בגבול של מנה ולא בגבול של פונקציה אלמנטרית כש-x שואף ל-2. אז מה עושים? את המכנה בואו נכתוב כמו שהוא, ונסתכל רגע על המונה. המונה זה פולינום, x בשלישית פחות 8. ואנחנו יודעים שהוא מתאפס כש-x שווה ל-2. לכן המונה שואף ל-0, לכן זה גבול מהצורה 0 חלקי 0. אם הוא מתאפס בנקודה 2, זה אומר ש-2 הוא שורש שלו. ואם 2 הוא שורש של הפולינום, אז x פחות 2, הוא גורם לינארי. כלומר, את x בשלישית פחות 8, אני יכול לכתוב כ-x פחות 2 כפול משהו. איך מוצאים את המשהו? חלוקת פולינומים. אז אני רוצה לחלק את x בשלישית פחות 8 ל-x פחות 2. ברשותכם, אני אכתוב את זה טיפה מוזר. אני אכתוב את x בשלישית כאן. אני משאיר מקום ריק איפה שהיה אמור להיות x בריבוע, ואיפה שהיה אמור להיות x, כדי לכתוב את זה מסודר. הכתיבה המסודרת בעמודות לפי החזקות של x חוסכת הרבה טעויות. אז x בשלישית חלקי x זה x בריבוע, אני כופל חזרה מקבל x בשלישית פחות פעמיים x בריבוע, ומחסר. x בשלישית פחות x בשלישית מתאפס, יש לי מינוס מינוס, כלומר פלוס 2x בריבוע, ובואו נוריד את המינוס 8 הזה. ושוב אני מחלק, 2x בריבוע לחלק ל-x זה 2x, וכופל חזרה. 2x כפול x זה 2x בריבוע, 2x כפול מינוס 2 זה מינוס 4x, ומחסר. אני מקבל מינוס מינוס, כלומר פלוס 4x, והמינוס 8 הזה. ושוב, 4x לחלק ל-x זה פשוט 4, כופל בחזרה 4x פחות 8, מחסר ונשאר פשוט עם 0. ידעתי שאני אשאר עם 0, ידעתי שלא תהיה שארית, כי ידעתי ש-x פחות 2 הוא גורם לינארי. אז בסך הכל x בשלישית פחות 8 זה x פחות 2 כפול המנה, כלומר כפול x בריבוע ועוד 2x ועוד 4. עכשיו אני יכול לצמצם את ה-x פחות 2 במונה ובמכנה ולכתוב שזה שווה פשוט לגבול של x בריבוע ועוד 2x ועוד 4. שימו לב, במעבר הזה מסתתרת כל ההערה הלא טריוויאלית שאמרנו בסרטון הקודם. שתי הפונקציות האלה הן לא אותה פונקציה. אבל הגבולות שלהן כש-x שואף ל-2 הם שווים, כי הן מתלכדות בכל x שאיננו 2. וכל מה שנשאר זה לחשב את הגבול, כש-x שואף ל-2, x בריבוע שואף ל-4, 2x גם שואף ל-4, ובסך הכל 4 ועוד 4 ועוד 4 זה 12.